השאלה הבאה, שאלה על הלוואה, שלב ראשון בדיקה. האם ההלוואה עולה או נמוכה מהתקרה הרלוונטית? יתרת ההלוואה עומדת על 9,650, גבוה מהתקרה הרלוונטית. אנחנו מחשבים לפי ריבית של 5.47. איזה חודש אנחנו נמצאים? חודש ינואר? תשיעי. אוקיי, אנחנו נמצאים בחודש תשיעי. בחודש תשיעי 30 ימים קלנדריים. וקיבלנו, מה השווי התיאורטי? 43.30. אוקיי, אני מזכיר חבר'ה, אנחנו עובדים לפי מבנה מסודר. שווי תיאורטי, פחות השתתפות, שווה שווי לחיוב. יעזור לנו להצליח בשאלה הזאת. בואו נראה מה ההשתתפות. אוקיי. יש לנו ריבית חודשית של 0.15 והלוואה צמודה למדד. זאת אומרת שבסך הכל יש לנו 9,650 ועוד, כפול 0. בוא נעשה את זה ככה יפה, ועוד 0.15, אוקיי? שווה כמה סכום? 33 נקודה או שהיה גול? 33 עגול? כן. 7-7? 33.77. אוקיי, 33.77. השווי התיאורטי הוא 43 שקלים, זה המצב הרגיל. העובד שילם 33 שקלים, נקודה כך וכך. והשווי שאנחנו נחייב אותו זה השווי התיאורטי בניכוי השתתפות. אוקיי, שווי לחיוב. 10 שקלים בקירוב, אוקיי, פחות או יותר.